שלום, אנחנו בפיפא 15, ברצלונה נגד ריאל מדריד, הסופר קלאסיקו, וזה האימונים שעושים בפיפא. בואו נעביר. ברצלונה נגד ריאל מדריד, מי שפתח בהרכב זה סונג, דני אלווס, פיקה, מחשרנו, ג'ורדי אלבה, בוסקט, צ'אבי, איניאסטה, מסי, ניימר ופדרו. בהרכב של ריאל מדריד זה קסיאס, קרבחל, פפה, סרחיו רמוס, מרסלו, גארד בל, קרוס, ג'יימס, מודריץ', קרים בנזמה, רונלדו. בואו נתחיל. פדרו פותח את המשחק, פאסל, צ'אבי, דני אלווס מכניס את הכדור לפדרו, אל אלווס, אל מסי, אל אלווס. הכדור נוגע במרסלו ומרסלו מעיף אותו לחוץ. דני אלווס, צ'אבי, יש לו את הרווח שלו, הוא יכול לבעוט! וקסיאס לוקח את זה בלי שום בעיה. קסיאס, מה הוא יעשה עם הכדור? קסיאס בועט את הכדור לכיוון ג'ורדי אלבה נוגע בכדור, מביא אותו למחשרנו לפיקה לאלווס. אלווס מרים את הראש, מחפש למי למסור, מרים את הראש עדיין. פדרו לא בנבדל, בוא נראה אם פדרו לא בנבדל, הכוון לא אומר שהוא בנבדל. מרים שם, רואה את מסי עולה לנגיחה הזאת. מסי כובש בשש דקות הראשונות. ברצלונה 1, ריאל מדריד 0. בישול מצוין של פדרו, מסי עולה יותר גבוה מפפה, פפה לא הספיק לעלות, הוא לא שם לב שיש מישהו מאחוריו. בואו נצפה בגול הזה עוד פעם אחת. איך רואים שפפה לא יודע מה לעשות שהוא רואה את מסי בגובה שלו? קוראים בזה מרקס רונלדו. עכשיו יוצא חוסם. עכשיו מרסלו. עכשיו יסגר את מרסלו. מודריץ' מנסה למסור. עכשיו קרוס לא מצליח לקבל את הכדור. עכשיו יתרון יחסי של ברצלונה במהירות. ניימר, אבל הכדור שם עולה יותר מדי גבוה. מסי מצליח לנגוח? לא. הכדור הולך למרסלו, מתגלגל שם. עכשיו זה גארד בל. מה גארד בל עושה בעמדה של קריסטיאנו רונלדו אף אחד לא יודע. אל ניימר, אל מסי, הוא רואה שם את צ'אבי שעושה תנועה, והוא רואה את מסי שעושה תנועה, אבל בדוק שפפה ינגח את הכדור הזאת. כשפפה מוכן, למסי אין שום סיכוי מולו בכדורי גובה האלה. אבל עכשיו בוסקט, אנחנו מעברירים. כדור באוויר, מסי! איזה גולסו, וסלטה אחורית גם של מסי באותו זמן. גול יפה של מסי. רואים שם איך הוא מקפיץ מהשוער. פדרו עוד פעם בבישול נדיר, מסי מקפיץ מהשוער, השוער לא יכול לעשות כלום. זה לא שאלה אפילו אם שוער דבר יכול להדוף כזה דבר כזה. קסיאס לא יודע מה לעשות, פשוט מנסה לרוץ אחורה להדוף את הכדור. והבישול הזה היה של פדרו, פשוט בישול מקסים. 2-0 ברצלונה, דקה 15. עכשיו בוסקט שמה ומחשרנו עודף, מחזיר אחורה, ואיניאסטה מנסה להרים לעשות כל פעם שעברה, אבל לא מצליח שמה. ועכשיו מרים את הכדור לפיקה, צ'אבי, מחפש שם את ניימר עושה את התנועה, רואים את ניימר עושה את התנועה, ומה הוא יעשה שם, וניימר לא עושה שם כלום. עכשיו קרים בנזמה, אין לשוער שום סיכוי, יש לשוער סיכוי, אבל פדרו הכדור גבוה מדי, פדרו לא מצליח להציל את הכדור הזה מהחוץ, וגארד בל עומד שם ומחכה, אני לא יודע למי. מרסלו לכיוון גארד בל מטה שם, דני אלווס חוזר לכדור הזה במהירות, אבל לא מצליח למסור. עכשיו זה ריצה שמה שפיקה עולה לכדור, והכדור נמצא אצל צ'אבי, אל אלווס.
אני רואה שם התקפה מתפרצת טובה, אבל כדור גרוע שפדרו חשב שמסי ייכנס איתו בכדורים האלה, אבל הוא טעה. ועכשיו דני אלווס נסגר שם, והנה קריסטיאנו רונלדו עושה את מה שהוא צריך לעשות, להישאר בעמדה שלו, לא לברוח לעמדות אחרות, לא לעשות את השטויות. וקריסטיאנו רונלדו תסליח, פיקה, לא מפלחים שם. בדרך כלל ברחבה אני לא שם את הרגליים, לא שולח רגליים, כי אני מפחד שיהיה פאולי. כדור שם בידיים של השוער, לא אותי זה למתקפה מתפרצת, אבל כן, הכדור מגיע פדרו עם כבר 2 בישולים למסי. בוא נראה אם אילם את השלישי. פדרו רץ, אף אחד לא יכול לעמוד במהירות של פדרו מנסה לזרוק את השני, הוא לא מצליח. כדור קשה, זה נגמר. אבל קרים בנזמה, איזה השתלטות גרועה. והכדור הזה עולה היה אמור להגיע לניימר, אבל קרבחל מתקל טוב. ניימר חכה שמסי יעלה, מסי עולה אל ניימר, התקפה יפה מאוד. כדור שם לכיוון קרים בנזמה, אבל קרים בנזמה לא נשלח טוב. בוסקט שם אל מסי, סופר קלאסיקו הזה עם 2 גולים במחצית, עוד 10 דקות נשאר למחצית. רודריגז עם הכדור, נסה לעבור ג'ורדי אלבה, אבל ג'ורדי אלבה יודע בדיוק איך להגן. עכשיו פיקה מוסר שם לפדרו, למסי, נסה לעזור לפדרו, לא מצליח, קסיאס מרחיק את הכדור. הנה אתה עולה שם עם רודריגז, אבל רודריגז מצליח לנגוח. רונלדו עולה עם ופיקה מצליח לנגוח. אופסייד. כמה מטרים של אופסייד מפרידים בין מסי לגול. בוא נראה עכשיו מסי שומר שם. סרחיו רמוס יגביה את הכדור הזאת, מנסה להגביה לכיוון גארד בל, אבל ג'ורדי אלבה מצליח לנגוח. אינייסטה אל מסי אל פדרו מנסה לשחרר כדור כזה גדול לדני אלווס, שייתן לו את הסיכוי להרים ולעלות אולי ליתרון של 3-0, שמתוצאה כזאת אי אפשר כבר לחזור למשחק. אבל עכשיו לא אמרו את המילה האחרונה, קריסטיאנו רונלדו נגד פיקה על הקצה. לא, איזה טעות שטותית עשיתי שם, שלא שמעתי על קרים בנזמה ויצאתי עם מחסרן על קריסטיאנו רונלדו. בואו נראה את הגול הזה, דקה 43. עכשיו הכל פתוח ויש אפילו מצב למהפך. איזה טעות גדולה שעשיתי שם עם מחסרן, ששחררתי ככה את קרים בנזמה. אבל אני לא שוכח שאני עדיין ביתרון ויש עוד זמן. עכשיו פדרו מחזיר כדור לצ'אבי, שיחזיר לבוסקט, שמסר לפיקה. ברציונל משחקת טוב מאוד עם הפסים שלה עד עכשיו, שמעביר עכשיו את הכדור. קרים בנזמה, יש מצב ל-2-2. פיקה מתקל טוב מאוד פיקה מתקל. פסם למסי והמחצית מסתיימת 2-1 ברצלונה. קריסטיאנו רונלדו שמה ופיקה מתקן את הכדור הזה טוב מאוד, שמונע מהם לעלות ליתרון של התיקו. עכשיו נראה פיקה מרחיק את הכדור ובו זמן עכשיו שולח גם לניימר, מאוד מדויק. מסי עכשיו מפעיל לחץ עם ניימר, מסי וניימר מפעילים לחץ ביחד. ועכשיו ג'ורדי אלבה על הכדור, שהוא משחרר כדור כזה לניימר, אבל פפה חוסם. פפה עדיין עם הכדור, הוא לוקח את הסיכון. אינייסטה יוצא, מסי בולם, כל הכבוד. מסי עם הכדור, בוא נראה מה מסי יעשה שם. מסי הולך סולו,
ומנסה להקפיץ כדור, אבל רמוס עוצר אותה. התקפה, נאמר, מתקיף עכשיו. בואו נראה מה יוצא מהכדור הזאתי. פנדל! פנדל! לדעתי זה גם היה פנדל. יציאה ממש שטותית של השוער.